וואו, כמה זמן לא צילמתי מומלצים ומאכזבים. היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בסרטון שלי. היום אני מצלמת לכם סרטון של מומלצי ומאכזבי החורף. אתם יודעים שאני כמעט ולא מצלמת מומלצים ומאכזבים. אני מעדיפה סרטונים מקוריים ולא סרטונים שחוזרים על עצמם מדי תקופה. אבל 4 פעמים בשנה זה נראה לי בסדר. אז הגיע הזמן למומלצי ומאכזבי החורף, ואם אתם רוצים לראות מה הם, פשוט תמשיכו לצפות. המומלץ הראשון שלי לחורף הוא ללא ספק זה. תגידו שלום למייקי, זה החבר החדש שלי. קיבלתי מהבוסית הסופר דופר מושלמת שלי בעבודה את התיק הזה של מייקל קורס, היא חזרה מבריסל והיא כל כך מעריכה אותי ואוהבת אותי שהיא קנתה לי את התיק הזה ואני כל כך מעריכה ואוהבת אותה בחזרה עם הפונפון המושלם הזה גמור של מייקל קורס מהקולקציה החדשה. ידע שאני המון זמן רוצה התיק של מייקל קורס, היא פשוט הפתיעה אותי בטירוף, זה היה הדבר הכי מטורף שהיא עשתה לי בחיים. היא כאילו נכנסה עם שקית ענקית של מייקל קורס מאחורי הגב וכאילו ניסתה להסתיר את זה, אבל הלו, אי אפשר להסתיר את הגודל הזה, ואני כזה אומייגאד אומייגאד אומייגאד. אז כן, האמת שעשיתי אנבוקסינג לתיק הזה בלייב באינסטגרם שלי, אז אם אתם עדיין לא עוקבים באינסטגרם כדאי לכם מאוד. אז זה המומלץ הראשון שלי לחורף ולכל החיים, ככל הנראה אני לא הולכת לוותר עליו. תיק כחול, פונפון, מושלם של מייקל קורס. ייי! המומלץ הבא שלי לחורף הוא קצף הניקוי לפנים הזה של לוקסיטן. אתם יודעים שאני בעיקרון אוהבת להשתמש בסבוני פנים עם גרגירים שמנקים ממש טוב את הפנים, אבל בגלל שזה חורף ובגלל שהפרצוף שלי יבש כמו החיים, סבונים עם גרגירים ממש ממש מייבשים אותו עוד יותר, אז אני עשיתי הפוגה מהסבונים האלה ועברתי למוצר חדש של לוקסיטן מסדרת הפאוני. הצטרפו לסדרה הזו שני מוצרים חדשים, הקצף פנים הזה ועוד תחליב לחוט לפנים. אני מאוד מאוד אוהבת את סדרת הפאוני, יש לי גם סרום וגם קרם לפנים שעוד שנייה נגמרים לי למען האמת, ועכשיו יש לי גם את הקצף לפנים הזה, שאם אתם יכולים לראות פה הוא נראה נוזלי לחלוטין, אבל ברגע שמורידים את הפקק ולוחצים יוצא קצף. בואו אני אראה לכם. הקצף הזה מסיר את כל האיפור מהפנים סופר דופר ביעילות, ממש, כאילו אני שמה מים, שוטפת טיפה ומעשה לתוך הפנים, אני לא אעשה את זה כרגע, ושוטפת וכל האיפור יורד, וגם בבוקר זו תחושה מדהימה, יש לו את הריח של הפאונים ושל ניקיון שאני כל כך אוהבת. התמצית של פרח הפאוני מעדנת ומשפרת את מראה העור, ותמצית הלימון שגם יש בפנים בעצם מנקה ומתארת ומקבצת את הנקבוביות, אז אני נהנית מאוד להשתמש במוצר הזה בחורף, ואני ממליצה באופן כללי ככה לכל הבנות שהפנים שלהם מתחילות מאוד להתקלף, תעזבו את הסבונים היותר מן האגרסיביים, תעברו לסבונים שהם קצת יותר עדינים. אני מאוד אוהבת את הקצף ניקוי הזה, הוא עולה 89 שקלים ל-150 מיליליטר. אני מאוד אוהבת שאני מחזיקה אותו להרגיש את הכתב ברייל מאחור, זה ממש מקסים בעיניי של לוקסיטן, יש את הנגישות הזאת לעברים וזה תמיד נותן להם עוד כמה נקודות בונוס אצלי. אז אם אהבתם את הסדרה של הפאוני, את הקרם ואת הנר ואת הסרום לפנים, אני בטוחה שתאהבו גם את הריח של הדבר הזה, וחוץ מזה הוא עושה עבודה מצוינת. את המומלץ הבא שלחו לי רק לפני כמה ימים, אבל כבר הספקתי להתאהב בו ולהכניס אותו למומלצים שלי. הוא מגיע בקופסה מקסימה של חלב, נכון שזה כל כך מתוק, ומה שיש כאן בעצם זה שמן להזנת הפנים. כן, הדבר הלבנבן הזה הוא בעצם שמן להתחפש לתחליב לחוט. התחליב הזה או השמן הזה מצטרף לסדרת האקסטרה ריפר של בובי בראון, שמתמקדים כידוע בעיקר באיפור, אבל יש להם גם כל מיני קרמים וסרומים להזנה של האור, כדי שהאיפור יישב יפה. אנחנו תמיד יודעים ומדברים על זה שאם האור נראה לא מספיק טוב, שום איפור שישב עליו לא יהיה טוב. בובי בראון בעצם השיק את המוצר הזה אחרי שהיא התאהבה בקונספט של לשים שמן על הפנים, לתת לו להיספק ואז לשים קרם לחוט ולראות את הנפלאות שזה עושה לפנים, והיא בעצם יצרה את המוצר הזה שהוא שילוב של השניים. הוא מואשר בשמן זית חוכבה, סומסום ושקד, והוא פשוט אלוהי. הוא מיועד בעצם לשימוש מתחת למייקאפ ואני משתמשת בו באמת כל בוקר. הוא נראה ככה, יש לו מעין טפטפת כזאת. מספיקות שתי טיפות, אני שמה אחת פה ושמה על כל הפנים. אני יכולה לשים מייקאפ מעל, אבל אני יכולה גם לצאת ככה מהבית. הוא מזין את האור בלחות מטורפת, אני ממש ממש נהנית מהמוצר הזה שיש לו את השילוב של השמנים, שזה מה שאני ממש אוהבת להשתמש בחורף, בעיקר בשמנים, ומזינים את האור שלי ממש טוב. אם אתם זוכרים, אני המלצתי בזמנו על המוצר הזה של המעברת הראשית של קייט מידלטון של בוטרי, הפייס אויל, השתמשתי בו בסרטון שהראיתי לכם שהייתי חולה, והוא מוצר מושלם, מדהים, אבל יקר פצצות, אז החלטתי כרגע בגלל שהוא נגמר לי לא לרכוש אחד חדש, וניסיתי למשל את המוצר הזה בתור תחליף בבוקר, והוא עושה
פלאים, אני מאוד מאוד אוהבת את המוצר הזה. הוא לא זול בכלל, יש כאן משהו כמו 30 מיליליטר ועולה 410 שקלים. זה מוצר שהוא יוקרתי, אבל הוא שווה כל שקל. אני חושבת שהמחירים שלהם בסופו של דבר כבר די דומים. אם אני צריכה לבחור על מי הייתי הולכת, על מי הייתי קונה את זה או את זה, אני כן חושבת שהייתי הולכת על הדבר הזה, כי הוא מקבל מייקאפ ממש ממש טוב אחריו, הוא מיועד לזה, והשמן טיפה פחות, צריך לתת לו קצת זמן להיספק באור. אז המוצר הזה הוא אחלה, שווה לנסות אותו בחנויות. אוקיי, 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 מוצר אחרון בטיפוח מבטיחה. אתם מכירים את הסרטון שיאנה פרוביס, חברתי אהובה, עשתה על דברים שקניתי בהשראת יוטיוברים אחרים? אז כן, יאנה, המוצר הזה הוא בגללך. היא אמרה לי שאני חייבת לנסות את ה-150 מיליליטר האלה של חמאת שעה טהורה. זה מה שיש בתוך הקופסת פח הזאת. פשוט חמת שעה. היא אמרה לי שהיא מורחת את זה בערב ובבוקר, היא קמה פשוט עם בייבי פייס מטורפים, ובגלל שנגמר לי השמן שהראיתי לכם מקודם, עכשיו אני במצב טיפ טיפה בעייתי, כי האור שלי לא מוזן מספיק טוב בלילה, אז החלטתי לתת צ'אנס לדבר הזה של לוקסידן גם, והוא פשוט וואו, וואו, וואו. אני לא לגמרי הבנתי איך משתמשים פה, אני פשוט לוקחת את הציפורן ומוציאה איזושהי כמות של חמת שעה ומורחת אותה על הפנים. ובבוקר, כמו שיאנה אמרה, ויאנה תמיד מקיימת הבטחות, אני קמה עם בייבי פייס, אין לי כילופים. אני הולכת לישון עם כילופים, אני קמה בבוקר בלי כילופים. מאור פשוט מבריק ובריא ומטורף, ואני מתה, מתה, מתה על הדבר הזה. יש לו בעיה שהוא מאוד, מאוד, מאוד שומני, קשה להתעלם מהעובדה הזאת, ובגלל זה שמים אותו בלילה, אבל לפחות אין לו ריח יותר מדי, יש לו את הריח מאוד מאוד עדין של השיער שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל ליום יום לבוקר אי אפשר לשים את זה, כאילו התחושה היא שומנית ובוודאי שאי אפשר לשים את זה מייקאפ ישירות, אבל המוצר הזה נהדר, אפשר לשים אותו על העיניים, אפשר לשים אותו על השפתיים, חמת שעה טובה לכל הפרצוף שלנו, ואני ממש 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 נהנית מהמוצר הזה. אחרי שאני גומרת לשים אותו על הפנים, אני פשוט משפשפת את הידיים, ואז גם העיניים שלי נהנות מהחמת שעה. אז אם אתם סובלים משמעותית מיובש ומכילופים, תקשיבו לי, אין הפרוביז, הדבר הזה מדהים. סיימנו טיפוח, בואו נעבור לפיסום. אני הייתי לא מזמן בפרזנטציה של ג'ו מלון. וואו, לא הייתי שם מאז הביקור שלי. כן, אני זורקת על הרצפה, הכל טוב. לא הייתי בג'ו מלון מאז הביקור שלי בג'ו מלון בלונדון, שהיה מדהים, ואתם בטוח ראיתם את הבלוג הזה, ואם לא, אתם חייבים לראות אותו, כי היה פשוט מדהים, מדהים, מדהים שם. ועכשיו הוזמנתי לפרזנטציה של הקולקציה החדשה והמוגבלת של ג'ו מלון, שתצא בראשון למרץ, בראשון לשלישי, ככה שאני מכינה אתכם מראש, תהיו מודעים לזה, אם אתם רוצים לרכוש בושם חדש של ג'ו מלון, חכו טיפה, תבדקו, אולי אתם רוצים ליהנות מהקולקציה החדשה. אז היא מגיעה קודם כל באריזה כזו, זו האריזה הרגילה של ג'ו מלון, ככה היא נראית, וזו האריזה של הקולקציה החדשה. הקולקציה החדשה מכילה בעצם 5 בשמים בהשראת קבוצת סופרים שנקראו בלומסברי, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, ויש 5 ריחות בגודל מוקטן, אם אתם יכולים לראות, רגע, בלי לשבור מרים, בלי לשבור, בלי לשבור. אוקיי, זה הבושם בגודל המלא שיש לי של ג'ו מלון, והקולקציה הזו מגיעה בגדלים מוקטנים. אני לא אספר לכם את כל מעלליהם של הסופרים האלה שאני שמעתי במהלך הפרזנטציה, אפשר להגיד שהם היו די משוגעים, אבל כל בושם הוא בעצם באיזשהו ניחוח שאפיין אותה. אני בחרתי את הריח הראשון בעצם שנתנו לי להריח, כי הרחתי אותו ואמרתי, אוקיי, לא משנה מי יציגו לי עכשיו, את זה אני חייבת. ובהשראת בעצם גינת הירק שהייתה להם, הדשא וכל החרציות והפרחים שצמחו שם. בהגדרה שלו מג'ו מלון, התו המרכזי הוא פרח היקינטון שנקטף בזה הרגע, יש גם טיפונת של מאסק ויש גם פרח שנקרא גרניום, או שזה צמח, אני לא סגורה על זה, סבא שלי יהרוג אותי. יש גם מנדרינה ירוקה ויש נרולי, אבל הדבר שאני הכי שמתי לב אליו ברגע שהסנפתי את הבושם הזה זה אומייגאד, הריח של הדשא, אני לא יכולה להסביר את זה, אתם מכירים שיורד גשם על דשא, ואז אתם דורכים על הדשא, ויש את הריח הרטוב הזה בנעליים, ופתאום אתם מריחים את הריח של הדשא הרטוב, זה ריח בתוספת טיפ טיפה מתקתקה, אבל אם זאת מאוזנת של המאסק, ואני עפתי על הריח הזה ברמות, אני התלבטתי בינו לבין אחד שהיה בצבעים ורוד ופרפר, אתם יכולים לראות כמובן שהבקבוק נראה שונה מהאריזות הרגילות של ג'ו מלון, גם הפקק, והאמת שאני שמתי אותו היום בבוקר, אז בואו נבחן עמידות, עדיין מריחים אותו.
עדיין מריחים אותו. יש לי בעיה חמורה עם פסמים שאני כל פעם מתבאסת על זה מחדש שהם לא מחזיקים עליי, פשוט לא. אז קודם כל, אני למדת לי שיטה בג'ו מלון, לא להטיז פעם אחד אל היד, אלא להטיז שניים, ואז אחרי שאתם מתיזים, לחמם בצורה כזאת את היד. זה לימד אותי הבחור הנחמד שהראה לי והסביר לי על כל הקולקציה בג'ו מלון, ואז הריח טיפ טיפה מתפוגג, אבל הוא גם נספג באור, ואפשר להריח. ואני ממש מבסוטית על הקטע שהם מריחים את זה גם הרבה זמן אחרי. אני יכולה להגיד שהריח של הדשא קצת נעלם לעומת מה שהיה בתחילת היום, אבל עדיין יש ריח של בושם. כשיצאתי בסוף מהעבודה, הבוסית שלי אמרה לי, תגידי, מה זה בושם את היום? אני עדיין מריחה אותו ממך, וזה משהו שלא קורה בדרך כלל. אז אני מאוד מאוד אהבתי את הריח הזה מהקולקציה החדשה. הבקבוק הזה הוא בגודל של 30 מיליליטר ועולה 280 שקלים. הבשמים הרגילים בגודל הזה עולים 265, ההפרש הוא לא באמת משמעותי, אז אם אתם אהבתם את הריח הזה או ריחות אחרים מהסדרה, זה מוגבל, זה לתקופה מאוד מאוד מוגבלת. הסבירו לי בג'ו מלון שגם אם לא נגמר כל הקולקציה וגם אם יש ביקוש, הם לא מוכרים. ברגע שזה יורד מהמדפים, זה יורד מהמדפים. אז אני הייתי ממליצה לכם לרחרח, אני ממש התאהבתי בבושם הזה. את ההומלץ הבא שלי קיבלתי מאתר גילדי, שגם הראיתי לכם באינסטגרם, עם קופסה שמייבלין שלחו לי לכבוד שבוע האופנה בניו יורק. אני ממש ממש שמחה שקיבלתי את זה מגילדי, ואני אסביר לכם למה. זה מוצר חדש, לא ידעתי בכלל על קיומו, ולפני משהו כמו שבוע רציתי לעשות הזמנה מאתר הפולני, ולפתע פתאום צדו עיניי את המוצר המהמם הזה, ולא היה במלאי בגוון לייט, היה רק מדיום ודארק, ואמרתי, טוב, אין לי מה לקנות מדיום, אז לא רכשתי. ואז שקיבלתי את החבילה, קיבלתי את המוצר הזה בגוון מדיום, והתבאסתי, אבל אמרתי, טוב, אני אפתח ואני אראה לכם אותו, ונחשו מה, המדיום בול הגוון שלי, אז זה שהרווחתי פעמיים. זה המוצר החדש, אתם לא טועים, יש כאן בעצם גם קונטור וגם מערה באותו המוצר, והוא גם זול בטירוף. אני לא חושבת שראיתי איזשהו מוצר גם לקונטור וגם להערות שהוא פשוט במחיר כזה. המוצר הזה עולה בגילטי 35 שקלים, גם להערות וגם להצללות, זה ממש ממש מושלם. אני אעשה לכם סוואש את הצד הזה שהוא הצד הבהיר, ואת הצד השני שהוא הצד הכהה, אני משערת שאתם יכולים לראות, הבהיר נראה טיפ טיפונת צהבהב הייתי אומרת, וזה פשוט, פשוט שימושי, לא צריך לקחת עכשיו פלטה, לא צריך לקנות כמה דברים, פשוט קונים מוצר אחד והוא ממש ממש אחלה. מה שכן, זה פשוט מוצר לקונטורינג. למשל, אם אני משתמשת בלהרות, הייתי משתמשת בקולור סטיישן רבלון, שהוא מגיע גם בצורה דומה, אז הוא היה ממש מייקאפ, הוא ממש היה מעניק כיסוי. המוצר הזה הוא נטו להרות והצללות, אין לו איזשהו כיסוי שהוא מעניק מעבר לזה, אבל הוא עושה עבודה נפלאה. אם אתם יכולים לראות והתאורה לא שורפת, אז היום אני השתמשתי בו להרות והצללות, הקונטור שיש עליי זה ממנו, וכיף לדעת שאני גם גוון מדיום. המוצר הזה מדהים, אני ממליצה עליו בחום, אני אשאיר לינק לאתר גילטי ולרכישה שלו. נכון להיום, עדיין לא נמכר בגילטי, הוא coming soon, הוא אמור להגיע, אני מקווה שכשהסרטון יעלה כבר יהיה אפשר לרכוש, אבל אתם יכולים להשאיר את המייל שלכם ולקבל התראה כשהוא עולה, או שפשוט כבר יהיה אותו. בקיצור, אחלה. אגב, עוד המלצה, אם אנחנו כבר מדברים על אתר גילטי, הם התחילו להביא את ביוטי בלנדרס המקוריות, כמובן, יש להם בפרוד, שחור, לבן, נראה לי שיש להם גם עוד צבעים, ירוקות, המיני. אז אם חיפשתם ביוטי בלנדר מאתר ישראלי, גם בגילדי אפשר לרכוש אותם. וזהו, הגענו למאכזבים. יש לי חודש, או לא חודש, לתקופה הזו, רק מאכזב אחד. אני בטוחה שיש יותר ואני מתקשה לחשוב עליהם כרגע, אולי אני אעשה סרטון רק על דברים שיחזבו אותי, אני לא יודעת, אני לא מצליחה לחשוב על דברים שיחזבו אותי. פשוט היום ניסיתי מוצר ששלחו לי ממש ממש מזמן, וחשבתי, אוקיי, הגיע הזמן לנסות אותו, אולי אני אתפר איתו היום, והתפרתי איתו היום. וזו בעצם צללית של מק, צללית מגנטית, שנראית ככה. היא נראית הדבר הכי יפה בעולם הזה, כאילו באמת, היא פשוט נראית מדהימה, אני גם אעשה לכם שנייה סוואץ', אומייגאד. אומייגאד, כאילו, בואו נדבר על זה שנייה. אתם יכולים לראות את היופי הזה? זה פשוט מהמם, ואני כאילו כל כך התלהבתי וישר שמתי על העיניים וזה, וטשטשתי והכל. ואז אני שמה לב שלמרות שאני שמה את זה על העין, וזה סופר פיגמנטי, כאילו שמתי את זה על כל גלגל העין, וזה פשוט בום, רואים הכל, ואין פול-אוט, ובגלל שזה מגנטי, אז אם זה נופל, זה לא יכול להישבר. כאילו, הצללית הזאת מדהימה. ואז אני כאילו פותחת את העיניים וסוגרת אותם, וקולטת שכל הצבע נמרח לי על העפעף העליון. ואז אמרתי, טוב, זה עדיין לא התייבש, ניקיתי, הסתכלתי כמה דקות למטה, המשכתי לעבוד.
מפסיקה לעבוד, רואה שעוד פעם חזרתי הביתה, ניקיתי, הקיצה, זה לא הפסיק להידבק לי לעפעף העליון, זה פשוט כל הזמן לכלך אותי, אני עכשיו לפני הסרטון פשוט הורדתי לצלית הזאת ושמתי משהו אחר, אבל זה די חרפן אותי כאילו הקטע הזה, וזה בסה, זה ממש יחזב אותי, כי תראו את הפיגמנט, זה פשוט כל כך כל כך יפה, ולא, זה מלחך, אני לא יכולה להשתמש בזה, אז כן, בסוש. אל תשכחו ללחוץ על התמונה של הפנים שלי ולהירשם לערוץ אם נהנתם לצפות בסרטון הזה, וללחוץ על הפעמון ולהפעיל את ההתראות כדי שתקבלו עדכון שאני מעלה סרטונים חדשים. אני אוהבת אתכם המון המון ונפגש בסרטון הבא. ביי!